שלום, אני פטל, וברוכים השבים לאוקטופאט טראבלר. כמו שאתם יכולים לראות, אני נמצא במקום אחר מאיפה שהייתי פעם שעברה. הסיבה לכך היא די פשוטה. אני הקלטתי פרק, ובסוף ההקלטה הפרק יצא מושחת ולא יכולתי להשתמש בה. בזל לא קרה הרבה בפרק הזה, אני אתאר לכם מה קרה בערך. אני התחלתי כאן, הלכתי פה דרומה. היה שם את האיש הזקן, אם אתם זוכרים. כאן יש את העמדת שמירה ופה יש מבוך שלא נכנסתי אליו בגלל ש... יותר מדי... רמה יותר מדי גבוהה למי שרוצה לשחק. ואז הלכתי לפה והגעתי לשטח חדש, נפרס לי השטח הזה, אבל לא התקדמתי, הוא גם... אני צריך שנהיה ברמה 20. ופה יש עיר שאני מנחש, לא חשבתי על זה אז, אבל אני מנחש שהיא עיר סיום של דמות אחרת. או לפחות פרק מתקדם של דמות אחרת. בכל מקרה, אז המשכתי לכאן, הגעתי לאזור מדברי, המשכתי טיפה לפה, ואז החלטתי להיכנס לעיר הזאת, שיש שם את ה... זאת העיר שנמצאת בה הרקדנית. ופשוט דיברתי עם כל האנשים פה, וחקרתי עליהם, והדבר הבא שבאתי לעשות זה לדבר עם הדמות הזאת, שזאת נראה לי השחקנית, הרקדנית. עכשיו אני חושב על זה, אני לא יכול לעשות עליה את ה... את ה-J. אני גם, אחד הדברים שעשיתי היה שמצאתי שק מלא ב-8,000 שקל, אז קניתי את הגרזן היקר ההוא שרציתי לקנות. בכל מקרה, בוא נתחיל. פרים רוז. סוף סוף הוא הופיע לפניי. האיש שמסומן עם ה... עורב, האיש שהרג את אבא שלי. אני עכשיו אני פשוט אעבור להיות היא. השם שלה היה פרימרוז והיא רקדנית. זאת העיר סאנשייד, עיר של אלף הנאות, של לנצח נתתפצל. כן, כי זה יותר מדברית. טוב, נקרא את זה טוב. אחרי שהיא הפכה להיות ענייה מהבית האצילי של... כשהבית האצילי, המשפחה האצילית שלה נפלה, היא עכשיו משיגה את הכסף שלה בפונדק. סובלת השפלות בידי האדון הלגניש האכזר. הכל בשביל היום שבו היא תוכל לזכות בנקמה. כן, העיר הזאת יש בה את הרקדניות שמופיעות בפני אנשים, והיא נמצאת מתחת למצוק העיר, ולכן יש עליה צל, זאת עיר מדברית. היום שאופיה, האיש שמסומן על ידי העורב. אחד משלושת הרשעים שרצחו את האבא היקר שלה. וכך, בעזרת החבר היחיד שלה, יוסופה, יוצאת מהפונדק למבוך שמתחתיו כדי במרדף. תצטרך בני ברית קרובים לדרך שהיא בחרה. האם עכשיו אני אהפוך להיות היא כאילו? תמצאו חברי צוות ותוסיף אותם לחבורה שלכם. תסיים את פרק אחד של הסיפור שלהם והם יוכלו להצטרף למסע שלך. אחרי פרק אחד אפשר לשנות את חברי הצוות בפונדק. לקחת את פרימרוז. אני לא אוכל לעבור למקומות אחרים עד שאני אסיים משימה מסוימת. כן, בוא נלך על זה. נשמע את ההתחלה של הסיפור? כן. אז אני מניח שההתחלה של הסיפור יהיה מנקודת המבט שלה. הרפיטציה המוניטין שלי בסנשייד השתנה, לא הספקתי לראות בדיוק מה. אפילו כשהלב מכוון ללב שלך, האמונה לא תיעלם, האמונה תמיד תהיה המגן שלך. מילים של בית אזלהארט. איזלהארט? לפני 10 שנים. Funny how it works, isn't it? Everything that happens in this world falls into one of two neat little categories. Things one is better off knowing. And things one's better off not. Jeffrey Azelhart, I'm afraid you've been poking your nose into the ladder. לכן הרגו את אבא שלך, כנראה. I have only done as my convictions bade me do. I have no regrets. I thought you might say something like that. You're making this delightfully easy.
לא קלטתי מי זה האבא שלה, האיש שמפנה לנו את הגב, או מישהו שנמצא באמצע בין שלושתם, קוריאה. לא קלטתי, לא שמתי לב. אז אלה שלושתם הרגו אותו. אנשים המבורדסים. Make sure he's dead. Let's leave this place before we're seen. It's done. I will never forget. Three men, each marked with the sign of the crow. Oy. One on his left arm. One on his right. And the last on his neck. Interesting. Three men. Foul scavengers. Just like the bird whose mark they bear. They took my father from me. And I will never forget. Always the same dream. נכנסתי לחדר הזה בפרק הקודם שלא הקלטתי טוב. הוא היה ריק, זה החדר מגורים של הרקדניות. I wish I had your confidence, Primrose. I couldn't imagine nodding off minutes before my cue. How nice it must be to be the master's favorite. Fine. Go on and keep your airs. Act as though you're better than the rest of us. It doesn't change the fact that you're just another dancer in the sands, Primrose. Nothing but a kept woman, here to flatter the dignity of men who pay for the privilege. I suppose you're right. Shh, enough chatter. Master Helgenish is coming. Do I keep you women to titter here in the shadows? My customers are waiting for their entertainment. The opening act should be on that stage already. Now, get out there and earn your keep. What a bunch of useless strays. But not you, Primrose. Only one I can rely on. You flatter me, Master. Oh, hardly. Why, this tavern's custom has increased tenfold since you stepped on our stage. But do not go forgetting yourself. It was I who groomed you for this role. And I will be forever grateful for that, Master. You were an ignorant girl when I picked you up. Completely useless. I've taught you everything you know. Ow. What happened to your sweet little smile? Who puts a roof over your head and food on your plate? Who bought the jewels that adorn your pretty neck? Who made you the most sought-after dancer in this dusty old town? It was me, all me! You owe me, kitten, and I'll see that debt repaid. Yes, Master. אז אחד הלקוחות שלה בטח יהיה זה עם העורב שיראת. Purr sweetly, and I may give you a treat. Don't dally when you're done with your show. I will be waiting in my chamber. A
I'll have you purr for me some more. Primrose, it's your cue. I'm coming. Put your face back on now, kitten. Yes, master. הפונדק נמצא בהמשך בסוף הדרך המרכזית, ממש מעבר לבזאר. אסור לי להמתין עוד. הלו. זה אחד בית המגורים של הרקדניות. אוקיי, אז אני רואה ש... אני חושב שכל האנשים שאני מדבר איתם, הם יגידו את אותו דבר. אלא אם כן... אף פעם לא הייתי כאן בעצמי. שמעתי שהמעבר מוביל למקום בחול. כן, אני חושב שאת הדיבורים האלה ראיתי... בואו נסתכל באמת מה יש לה. אני לא יכול לרפא כי אין לה את היכולת של ריפוי. היא משמשת ב... איך זה נקרא? סכין. שאני יכול לקנות בעיר של, של זה כשאני ארצה. יש לי איזה אקססורים לתת לה? לא. סקיל כלשהו. אין לה, אקוויפסקי מן הסתם אין לה גם כן, כן, מה רציתי לבדוק? יכולות שיש לה, הנה, פאת אקשן אלור, שימש ביכולות שלך כדי להקסים את אנשי העיר שסביבך, תיכשל והמוניטין שלי בעיר ילך, וזימון לזמן אנשי העיר שהקסמתי לעזור בקרב. That's kind of weird. טוב, מנסתם עוד מעט. וכסף. כמה כסף יש לי? 2,500. ארקי נייף. הנה, זה בדיוק מה שיש גם בעיר ההיא. השאלה אם לקנות את זה. נקנה. אחר כך שיהיה לי יותר כסף, אני אמכור את... אני אמכור את הפיגיון המאפן שהיה לי כבר. זו סנשיידיר של אלפי הענאות, כן. עכשיו אני מבין. זהו, בפרק הקודם גם ראיתי מקומות עם השלט הזה, וכל פעם שהתקרבתי כדי לראות, אז הוא אמר, אני לא אמור להתקרב לכאן, ולא היה פה שלט. זאת אומרת שאני רואה כשיש שלט כזה, זה אומר שזה מחסום לדמות, שהדמות כרגע לא יכולה לעבור כאן. זה הפונדק. זה היה לי בחינם, איזה יופי, אבל אני לא צריך. זה חנות משאבים. עם מצוק הזה שמציל עלינו, סנשי תמיד נמצאת בצל אפילו ביום. בוא נשמור. בינתיים נשמור בתא אחר. ועכשיו אם אני לא טועה, והיו בעיר שני אנשים שהייתי צריך להיות ברמה 10 עם אלף כדי, כדי ל... איך זה נקרא? לקרוא אותם, הוא היה אחד מהם. מכאן פרימרוז, תציל הדרך. אוכל טוב, משקעות טובות והבנות שרוקדות יפהפיות עם רק המחירים היו. אוקיי, אני רואה שמה שמדברים פה זה באותו דברים שאמרו אז, וזה לא היה יותר מדי דברים מעניינים. אבל הוא נראה קצת... מי זה? זה לא... לא, בסדר. היה פה תיבה? לאלפה היה שם תיבה, אבל אני חושב שפתחתי אותה כבר. גרמת לנו לחכות מספיק זמן פרימרוז. אני סידרתי את השיער. כדאי שזה ישווה את זה. את ההזדמנות הכי טובה שלנו לאכול הערב.
והלקוחות חיכו לך. I am ready. בוא נתחיל את ההופעה. זוהי, זוהי. תסתכל עליי, אבא. תשמור עליי, אבא. באותו יום נשבעתי נקמה נגד האנשים שלקחו אותך ממני. השלושה שהם מסומנים על ידי העורב. הבית המכובד שלי בעבר נפל. עזבתי את הבית מאחור כשעקבתי אחותם. הכבוד שלהם, והכבוד שלהם הובילו אותי לפה. זאת אומרת שאחד מהם עובר במקום הזה הרבה פעמים במסעות שלו. זה היה טיפת התקווה היחידה שהייתה לי, אבל זה היה כל מה שהיה. אז אני אמצא אותו, אין שום בושה שאני לא מוכנה לקבל. לאבד את הכבוד שלי זה כלום בהשוואה לכאב של לאבד אותך. אבא, אני לא אצור עד שאני אמצא את שלושת את השלושה וראה את הצדק מתקבל. ועד שאני אנקום אותך, אני ארקוד. הרבה יותר אפל מהסיפור של אלף. לפי המידע שיש לנו כלפיו כרגע. מרים ידיים. אני מאוהב. מה לגבי הופעה פרטית חמודה? אוי ביי. אתם כל כך נחמדים מדי. ונעים מדי, אני חייבת להוסיף. לא רע, פרימוז, לא רע. תודה לך. תראי את הסנדלים שלך, נראה שנקרא לך הרצועה. תחזרי למעונות כדי להחליף לזוג אחר. Yes. בשמחה. Interesting. Make for the dormitory. רגע, מה? אני רוצה לדעת לגבי מוניטין. להיכשל ב... דרכי בפעולות דרך יכול להשפיע לרעה על המוניטין שלי בעיר, אז אני צריך להיזהר. אנשי העיר לא יגיבו ליכולות הדרך שלי אם אני, יש לי מוניטין נמוך. שמחה, הפונדקה יכול לתקן את המוניטין שלך עבור מחיר. אוקיי, אז אם אני רואה שהמוניטין שלי נהיה נמוך מדי ואני לא יכול לעבוד בעיר, לעשות את היכולת שלי, שאני עדיין לא יודע איך להפעיל את היכולת שלה. אז אני יכול לשלם פשוט. כרגע אבל הפונדקאי לא נמצא פה. הוא עמד כאן כשנכנסתי לפה עם אלף. בוא נמשיך. אני מקווה מאוד שההקלטה תעבוד יפה בפרק הזה. אבא, אבא, אני הולכת להיות בהופעה. אני הנסיכה וכולם יסתכלו עליי. אתה גם תבוא לראות, נכון? כמובן, יכיר אותי. תודה רבה, אדוני. תהי, איך זה היה? נחש מה, אבא? כשאני אגדל, אני הולכת להיות רקדנית יפהפייה. הכוכבת שעל הבמה. כאילו, אני מבינה שלא כדאי לה. אני נזכרת בעצמה. עם אבא שלה. רקדנית? זה חלום שכדאי שתשכחי. אבל למה, אבא? כן, לא. הלנה, יקרתי, את רוצה לגדול להיות... איש גברת יפה, נאה, נכון? כמו הנסיכה שאתם הולכת לשחק. אז היא עדיף לו להגיד דברים כאלה. לא בעיר הזאת לפחות. אבל מה הבעיה בלרקוד? זה כל כך כיף. What? תראו אותה. היא יפהפייה. שלום ילדה. עכשיו יגיד לה, תתרחקי ממנה, משהו כזה. Come now. קדימה אלנה, בואי איתי.
אני אכניס אותך למיטה בפונדק. לאבא יש עסקים לעסוק בהם הלילה. הוא ילך לראות ההופעה של המין הסתם. Yes. אני חושב שאני צריכה לחזור לעבודה שלי. אוו. מחט? היא נדקרה בקשורת הנעל. אוי, שמישהו יביא מטלית. נראה שפרימרוז מדממת המסכנה, או בטח עשו את זה בכוונה כדי לפצוע אותה. אולי יש לה שמירה על הציפורן? היא תמיד רוקדת בכזאת שוקה. יוסופה, את בסדר פרים? Yes. אני בסדר. זה שום דבר שלא הרגשתי בעבר. לא התמדעתי מול בעבר. אתם לא חושבים שזה מספיק? אתם כל כך נהנות מהסבל של אחרים. אנחנו רק כלי המשחק של האדום שלנו, כולנו. וכולנו יודעים מה קורה לבנות שלא מספקות אותו, או ששכחתם. הוא מכה אותם כמעט עד המוות וזורק אותם בזבל. נשארות למות, חולות וגובות ברעב. מה שהיא אמרה. אוי! כולנו יודעות מספיק מה מקומנו. אנחנו יודעות מה הוא יכול לעשות לנו. אז למה אתם מתעללות באחת מאיתנו? Many thanks. תודה, יוסופה. אבל אין צורך שתשיגי אויבים בשבילי. פרים. זה. יאו. מה אתם עושות? הם מבזבזות אותה זמן. תכניסו את הציפורניים שלכם, יהיה זמן לעבוד. או שהן חושבות שכסף זורם לכיסים שלי מעצמו. צאו לשם ותשיגו את הטיפים שלכם. לא את פרים רוז, את נשארת. מה זאת ההופעה הגרועה שנתת היום? אוי לא. את חושבת שאני עיוור? בת אחד היה מספיק כדי לדעת שאת לא מרוכזת במה שאת צריכה להיות מרוכזת בו. אני יכול לראות כל מחשבה בפנים שבתוך הראש הריק והיפה שלך. והם לא היו על הריקודים הלילה. מה שהוא אמר. את לא שכחת את החוב שלך, נכון? לא שכחת למי את שייכת. את יודעת את הגורל שמחכה לך אם את הולכת להתנגד אליי, נכון חתולה? אוקיי. אני מזהיר אותך כי אכפת לי, פרימרוז. לא הייתי רוצה לראות משהו רע קורה לכוכבת שלי. אני מצטערת, אדוני, תסלח לי. אני פשוט נזכרתי ביום הראשון שבאתי לכאן אליך. באמת. לא יום, לא רגע עובר מאז שבו אני לא מודה לך על כל מה שנתת לי. אנא תסלח לחוסר הריכוז שלי היום, מאסטר. זה לא יקרה שוב. אוי, יקירתי, פרימרוז, יקירתי. גם אני לפעמים חושב על היום ההוא שבאת לדלת שלי. רק לדמיין את המראה שלך רוקדת עבורי. כמה שהיית תמימה ומתוקה. זה דגדג לי כל כך, אוי ואבוי.
ואת עמד בכל הציפיות שלי. את היית ההשקעה הכי טובה שלי. I'll have you purr for me some more. אבל הלילה את אכזבת אותי, ועל כך עלייך להיענש, לשלם. הקהל נראה קטן לילה. לכי לרחובות ותזבי לי קצת לקוחות. לקוחות עם מטבעות מספיק כדי לחסות אל ההוצאות השבוע. אם אני יכול לעשות את זה, אני אולי אהיה קל עלייך. לפחות באופן יחסי חתלתולה. Yes. אתה נחמד, מאסטר. אוי ואבוי ואבוי. כל הכבוד פרים, זה ההפעה של החיים. איך את עושה את זה? אני רוצה להקיק כל פעם שאני חייבת לקרוא לו מאסטר. מה את עושה כאן? את לא אמורה להשיג טיפים? Are you all right? נדאגתי לך. מה שלום הרגל שלך? What? מה? הנה, תשתמשי בזה. תחבושת? ממחתה. תיזהרי שם, אוקיי? בואו. הנה, זה. תמשיכו ביכולות של זה כדי להתמודד מזה. ללחוץ על ג'יי לפני אנשי העיר. פרימוז יכולה למשוך את השאר כדי לעקוב אחריה. בואו נשמור. בואו, אני רציתי ללכת לשמור. טוב, הגיע הזמן לעשות הופעה מסוג שונה. אוף, אני רוצה לשמור ולהפסיק. הוא נראה מהסוג הנכון. רוצה לשמור ולנסות את הדבר הזה בפרק הבא. ערב נפלא, נכון אדוני? זה האבא של אולי תרצה לשתף אותו איתי? My apologies. הצעה מפתה, אבל אני במסע עסקים. עלה לצאת מוקדם על הבוקר. זה בטח עסקים מאוד מעניינים שיש לך. אולי תוכל לספר לי עוד על כוס משקה? אני אשמח להכיר אותך יותר טוב. אני ממש, אני מצטער, אבל אני לא יכול. אני רוקדת בפונדק מעבר לרחוב. אני אשמח להופיע לך. לעשות הופעה רק בשבילך. אוקיי. אז בוא נשמור. ואני הולך לנסות את אחד מהאפשרויות. עלו. סיכוי אצלך 100. לנסות למשוך את הבחור הזה. את האישה הזאתי? כן. תודי בזה. את לא תרצי לבלות קצת יותר זמן איתי? טוב, זה היה הופעה ממש נחמדה. כמובן שאני אשמח ללכת איתך בתודה להופעה. אנה בואי? וואט? בואו. קיבלתי... היא עוקבת אחריי. רגע אחד. לא שמתי לב שעוקבת אחריי, שהיא עכשיו פשוט הולכת אחריי. כן, היא הולכת אחריי. טוב, פה נגמר המשחק שלי. פעם הבאה אני הולך להמשיך לנסות למשוך את אנשי הכפר בתקווה שלו להוריד לעצמי את המוניטין. ולהמשיך את הסיפור של פרימרוז. בינתיים, אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון. ויאללה ביי.